אבל הם אנשים באמת. טוב, חבר'ה, אז גבירותיי ורבותיי, מה שאנחנו צריכים, אוקיי, מה שאנחנו צריכים עכשיו זה שלישייה שעולים למעמד הפרסים. שימו לב איזה השקעה, אני חושב שמגיע להם מחיאות כפיים בלי קשר. שלב של ההצבעה למי שצריך להיות בשלישיית הפרסים. דו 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 רינן ציון דו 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 יאללה דו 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 בסדר, הבנתי. הוא שכן. לא, לא, לא. הוא הביא את המשפחה. לא, לא, הוא הביא 100 איש. אוקיי, טוב, אנחנו עושים... אוקיי, חבר'ה, כל אחד פה רוצה שהבן דוד שלו ייקח את הפרס. בן דוד.